אקולייף, חיים ירוק. אז מה שלומך, מאורי? אני בסדר גמור, מה עניינים? אני גם בסדר גמור, טוב בשבט. חג שמח, ושמש, אכן חג שמח. שמש וזה, אז תשלחי אותנו לטייל. נכון מאוד, אז באמת מקבץ של כמה אירועים שאפשר לעשות בכל מיני מקומות בארץ. והנה הראשון, טול רכיבת אופניים משפחתי, שנראה לי שאלה איך זה יכול לדבר בבית הגלגלים, בבית גוברין. האירוע יקיים ביום שבת הקרובה, נפגשים בשעה 9 בצומת האלה, מדובר בטיול רכיבה והליכה משפחתי באזור בית גוברין. המסלול עם כתב סתרים, באתר ארכיאולוגי כזה, שולח את המטיילים לרכב או ללכת, ואפשר לזכור אופניים במקום למי שאין אופניים, או שאפשר להביא אופניים מהבית, שתמיד נחמד, נחמד. לפרטים נוספים אפשר לפנות לגורדון אקטיבי, שהם מארגנים את הטיול הזה ב-03-765-900. רק תזוז טיפה, כי את קצת קטועה. אוקיי, עכשיו שומעים שוב? כן. מעולה, אז אני אחזור שוב על הטלפון, זה גורדון אקטיב 03-765-900. זה בית גוברין. מי שנמצא באזור ירושלים או רוצה להגיע אליה, מוזמן להגיע לגן הבוטני האוניברסיטאי שבגבעת רם, להכיר חלק גדול מ-40 צמחים המהווים חלק בלתי נפרד מהטבע הישראלי. פעילות מאוד מיוחדת בנושא מתאימה לכל המשפחה, ותתקיים בשישי שבת בין השעות 10 בבוקר ל-2 בצהריים. זה בירושלים. האירוע הבא שלנו הוא דווקא בצפון, באתר אטרקציות צוק מנרה, שמזמין את כולם להגיע במהלך החג, שישי שבת, לפעילויות טבע שכלולות בעצם בכרטיס הכניסה לאתר, עם סיורי פריחה מודרכים, נטיית שתילים, פעילויות יצירה לילדים וגם לקטנטנים. זה בצוק מנרה. ובקיבוץ יד מורדכי, שתמיד בקונטקסט צץ לנו בראש דבש, לא במפתיע. נכון. אז בבית הדבש שבקיבוץ יחגגו את חג האילנות בנטיעות ובציון התרומה שדווקא של הדבורה לתהליך ההבקה של העצים, כי אנחנו לעתים שוכחים שיש לך חלק בעניין הזה. אז משפחות מוזמנות להגיע לנטוע שתילים, הילדים ילמדו על הדבורים וכולם ייצאו מרוצים, תוכלו גם ללקק דבש בעצמכם ולהכין נרות שעשויים מדונג, שזה בכלל מיוחד. האירוע הזה באמת יתקיים ביום שבת הקרובה, בין השעות 10 בבוקר ל-3 בצהריים, סיורים במקום יתבצעו מדי שעה. מעולה. עוד אירוע אחד, בט"ו בשבט שמגיע אלינו גם המרכז להכרת תל אביב, ויוצא בשני סיורים מאוד מיוחדים של פריחות וצמחים, דווקא בלב הסביבה האורבנית של תל אביב. זה ממש מעניין. שני הסיורים, אחד מדבר על נרקיסים ומערה עתיקה באזור פיטלילות, והשני הוא דווקא באנגלית, שזה נחמד, ספיישל טו בשבט לסלול ירוק בתל אביב לאורך דוד בן גוריון, שכוללת ביתו של ראש הממשלה הראשון, חקלאות נשית. מאורי, עוד פעם נקטעת לי, עוד פעם תזוזי לאותו מקום שהיית בו קודם. אוקיי, נחזור שוב על הסיור השני. כן. באנגלית, ספיישל טו בשבט, מסלול ירוק בתל אביב, לאורך שדרות בן גוריון, עם ביתו של ראש הממשלה הראשון, חקלאות נשית וגם גן חיות, שהיה שם בעבר. ולסיום, הקרן הקיימת לישראל, שתמיד אנחנו יודעים ומזכירים, שאחראית למרחב נטיעות מאוד גדול, מציעה במהלך השבוע הקרוב ביקור מודרך במשתלות קקל, השתתפות בסדר טו בשבט חגיגי ביער אילנות, ביקור בבית נחמיה, שזה מרכז הזרעים של מחלקת היער של קקל, ונטיעות קבוצות. כל זה במהלך סוף השבוע, כדאי להתעדכן באתר האינטרנט של הקרן הקיימת לישראל, וזה הכל, עכשיו נותר רק לבחור. פוצץ לי את סוף השבוע. אז אתה שוב תבחרי ותדכני אותי. אני אבחר שניים. בסדר. בסדר גמור. אז בכלל צאו, תטעו עצים, תטיילו בישראל ותיהנו מהשמש. מאורי הירש, שיהיה לך חג שמח וסוף שבוע מצוין. חג שמח, שבת שלום. יאללה ביי. Bye.